חבילה. כל כך גדולה. בלרז פה, מה יש בה? אתם רואים, זה עדיין סגור. היי חברים, מה קורה? אני אור, ותודה שחזרתם לעוד אחד מהסרטונים שלי. אז כן, כולי שלחו לי חבילה, אומייגאד, ענקית, מלאה בהפתעות. אני עושה הגרלה על החבילה. של אחד מכם זה הולך להיות. אם אתם רוצים לזכות, אז זה הסרטון בשבילכם. בואו נתחיל. למה אומרים סכין יפנית? מה, אם יפן? לא מבינה את זה. למה לא סכין ישראלית? למה לא סכין חדה? קיצר, מי שלא מכיר עדיין את קוליו, זו חנות מדהימה, עם מלא מלא דברים שווים בטירוף, ממליצה בחום, היא נמצאת בדיזינגוף סנטר בתל אביב, ומי שרחוק יש להם גם חנות אינטרנטית, יש לינק למטה, אתם יכולים לראות. תראו איזה כיף! וואי, יש לי תחושה שאני אוהב את הסרטון הזה. שלום. בית המשפט. מוכנים לגלות, וואי, יש פה דברים שווים. מלא פסטים, אתם לא יודעים איך אני אוהב פסטים. וואי, וואי, זה כבד. אני בן אדם קטן, מה נעשה? בואו נתחיל לגלות מה יש בחבילה. דבר ראשון. נזיז את זה טיפה כי זה מפריע לי. אך, לי. אני ממש מתרגשת, תודה לכם. אני... אוף, זה נתקן לי גם. קבוצה ראשון. הם אוהבים ממש לשים סלוטייפ. אומייגאד, אני פשוט אשמע את זה בפול ווליום באוזניים. זה כזה כיף. אוף, זה היה נורא חזק. תכתבו לי עכשיו בתגובה מה לדעתכם זה עומד להיות. 3, 4, ועכשיו תכתבו. אוקיי. קופסה בתוך קופסה. היי, זה נעים. תראו. יואו, זה כזה, מה זה עושה? מה זה? וואי, איזה יפה! לי לי, כל כך יפה, גם אני מזל דגים הזה. דג. טוב, ואחד מכם יזכה גם בזה. וואו, זה נראה ממש גדול ושווה. זה גם ארוז כמו מתנה. אוקיי, מהר מהר, תכתבו לי בתגובות מה לדעתכם המוצר השני. המוצר השני הוא... בוא נקרא. יואו, יש כאן מלא דברים, יש כאן ממש המון דברים. סליחה. אוקיי, הדבר ראשון. וואי, זה כזה חמוד, מה זה? זה מחזיק מפתחות של עוגה וחתיכה של העוגה הקטנה של לקחו אותו בקטן בפסטצ'וצ'י פצ'וצ'י. בוא ננחש, מעניין איזה זה יהיה עכשיו. למה לאתגר אותי על הבוקר? אוקיי, מה לדעתכם זה יהיה? 2 hours later. טריקי, it's tricky one. יש צ'ופצ'יק מסתבר ש... שיש צ'ופצ'יק. גלידה! אני גלידה. עוד אחד כזה חמודי. הופה, מי זאת מי זאת? למדה לחתוך עם סכין יפנית. זה חרדל קטן. אף פעם לא אהבתי חרדל, אבל זה חמוד. מה זה? מלא פצפצים. וואי, זה עם ריח של דובדבן. זה כזה נעים. זה כזה יפה. אבל מה זה? זה עיפרון. זה עיפרון ריחני. וואו, איזה ריח נעים. אייבם, יואו, וזה כזה יפה, זה של הנסיכה. באמת שזה הסרטון הכי כיף שעשיתי. מלא מתנות, מי לא רוצה לקבל מלא מתנות? תפוז. בואו נדבר על הקפקייט ומתוק שיש על זה. מה זה בריח קפקייט? וואי, זו חבילה פשוט ענקית. תראו איזה מתוק, זה יומן כזה קטן עם ריחני כזה ועט קטן כזה חמוד. וואי, זה בריח של לימון כזה, לימונדה. מי שיקבל את זה, שיצטלם לי עם זה ויעשה כזה. הסרטון הזה הוא לא ממומן, לא קיבלתי עליו כסף ולא כלום, רק קיבלתי את החבילה הזאתי והחלטתי להציג לכם ולעשות עליה הגרלה כי אני אוהבת אותה. וואי, זה ממש יפה. וואי, ויש איזה ריח של עוגיה. וואי, זה עושה אותי רעבה, אני ממש רעבה. וואו, זה היה פצפוץ גדול מאוד. וואו, זה משהו גדול. תכתבו בתגובות מה לדעתכם זה מה העניין. כל החוקים להגרלה אתם תקבלו בסוף הסרטון, אבל אם אני אומרת לכם תכתבו בתגובות, באמת תכתבו בתגובות, כי ככה יש לכם יותר סיכוי לזכות בהגרלה. זה גדול, זה לא מרשרש, זה כבד. אין בעד מה חברים, אני יודעת שאתם נהנים מזה, שאני מפצפצת. יש אנשים שכיף להם לשמוע על אנשים לא עושים, אני לא נהנית מזה. יש אנשים שנהנים לגעת בסליים, אבל אני אוהבת פצפצים. אוי, מה שאני שונאת זה קלקר, אני שונאת רע של קלקר נשבר, זה עושה לי כזה שונאת קלקר. אני ממש, זה עושה לי סמרמורת בכל הגוף. כמה קלקרים, למה? להתעלל בי. כל כך יפה. תולים את זה ככה וזה בחוץ, בגינה כזה, פתאום זוהר כזה ממש קסום, אתם רואים את התמונה הזאתי?
פה יש כאלה שזה בעצם סולארי, אתם לא צריכים לבזבז על זה חשמל, זה מהשמש, זה ניתן, ואז בלילה זה מאיר לכם כמו פיות בגינה, זה מהמם. מה זה יהיה? תכתבו בתגובה. אימאלה, מה זה? מה זה? זה היה מבעיל. שמים פה כסף וכל פעם ששמים כסף הוא... אז מי שרוצה, הנה אני מביאה לכם את זה, וכל פעם שתשימו כסף תחסכו ככה, זה פותח את הפה. וואי, זה יפה. תכתבו מה יהיה הדבר הבא, מה יהיה הדבר הבא. פצפצים! אוקיי. הוראות שימוש. יש להשרות את המדוזות. מה? יש להשרות את המדוזות 5 שעות בכוס מים. זה מנורת אקווריום, אומייגאד. זה נראה לי הכי שווה בעולם. פה יש כאלה קטנים, קטנים, קטנים. הם מתנפחים להיות ענקיים, ואז הם זזים ושוחים ובועות. כרית. יואו, זה קטנים. כרית של המבורגר. אומייגאד, אני זכיתי, אני זכיתי. אחד מכם זה יהיה. זה אולי את, זה אולי אתה. זה יש לכל אחד סיכוי שווה. טוב, אז כולי, תודה רבה על כל המתנות השוק סופר שוות שאחד מהצופים שלי יזכה בהם. אז איך אפשר לזכות בהגרלה? אז כל מה שצריך בשביל לזכות בכל החבילה הענקית הזאת זה להירשם אליי לערוץ ביוטיוב ולהפעיל את הפעמון, לעקוב אחריי באינסטגרם, למטה יש לינק שמוביל אל האינסטגרם שלי, לעשות לייק לסרטון ולהגיב לי בתגובה שעשיתם את כל השלבים, וזהו. ואתם בהגרלה, סיכויים שווים לכולם, מי שבאמת מגיב הכי הרבה, אבל לא סתם תגובות. מה יהיה? התגובות שהנחיתי אתכם, יש לו סיכוי יותר גדול לזכות. מי שאין אינסטגרם יכול לפתוח אינסטגרם במיוחד להגרלה הזאתי. ואם אתם ילדים ממש קטנים ואין לכם בכלל אינסטגרם, תעשו את כל שלב השלבים, תכתבו שעשיתם, אבל בלי האינסטגרם, שאני אדע וכך בחשבון. וזהו, זו הגרלה סופר שווה, אחת מכם הולך לזכות בכל החבילה הענקית הזאת, היא מטורפת. שתפו את הסרטון הזה, זה דברים שאתם לא חייבים לעשות, אבל זה מעלה לכם את הסיכויים בוודאות. כי אז אני רואה בעיניים שלי מי שיתף, ואני אומרת, אוקיי, אז אלה שיתפו, אלה באמת יתאמצו, טי-טי-טי-טי, וזהו, אחד מכם עומד לזכות בהגרלה, איזה כיף, תודה רבה, 25,000 מנויים, אוהב אתכם מלא מלא מלא, אני הייתי אור, אתם הייתם אתם, נתראה בסרטון הבא, יאללה, ביי. לכתוב בתגובות עד כמה אתם רוצים, אחרי שסיים, להירשם אל, לעקוב אחריי בפייסבוק, יש למטה לינק, ואת השם שלי, לעקוב אחריי ב... מה פייסבוק?